שלום, אני גיא אסלנדוב. אתם טרדתם אותי באימייל, אז אני עושה שאלות ותשובות שתיים. איזה מגניב אני. בואו נצא לדרך. מה כרגע יש לנו? והשאלה שלי אליך היא, האם אתה אוהב את הבוזינג'י? אז תענה לי על זה, בסדר? תענה לי על זה. מה אמרת ילד? אם אתה אוהב את אבו ג'ינג'י? אני לא יודע מי זה אבו ג'ינג'י אחי, אני חושב שאתה מדבר על ג'ינג'ים בכללי, אני לא יודע אם אני צודק או טועה, אבל אין לי בעיה עם ג'ינג'ים. תקשיב גיא, זה אני מהשאלות ותשובות הקודם שלך. אתה לא תדבר אליי כאן, סתם. אתה הומו? את האמת אחי, אני לא הומו, אני... אני גיי! אני ליטרלי קפצתי מהכיסא ועשיתי את זה עכשיו. מהי תוכנת העריכה שבה אתה משתמש? אתה, זה מה, מפגש מעריצים? מה קורה, יא טיפש? אדוב פרימייר CS6, תוכנה ממש ממש טובה, הרבה יותר נוחה מסוני וגאס, אם תשאלו אותי, לכו תקנו אותה, שווה כל דולר שאתם מקבלים מ-revenue של יוטיוב. אני פאקינג מרושש. איזה מצחיק זה שאין לך כסף, אה? זה הבכי הכי גרוע שעשיתי בחיים שלי. אתה יודע, סלנו וחד, תגיד, ההורים שלך הומו? ברצינות שלי, אני לא מדבר על הילד הזה ספציפית, מה זה הלווה הזאת? ההורים שלך הומו? איך ההורים שלי יכולים להיות הומו? כאילו, אתה מדבר על ההורים הביולוגיים, לא, או אימוץ או משהו, זה... איך הם יכולים להיות הומו אם הם שכבו במין סטרייט ו... זה לא עובד ככה, אוקיי? אתה לא יכול פשוט לבוא ולומר לו, על מישהו שההורים שלו הומו. מה אתה חושב על הפתיחת סכינים של ספייסי קראפ? או, סוף סוף, אין לכם מושג כמה רציתי שמישהו ישאל אותי את זה. לא משהו רע נגדך, ספייסי קראפ. פתרנו את המחלוקות שלנו, הכל בסדר, אבל אם אתה לא יודע איך להשתמש בסכין פרפר, אל תעשה ריוויו לסכיני פרפר! אני מצטער, ספייסי, אוהב אותך והכל, אתה ערוץ מעולה, אבל לא ככה פותחים, לא, זאת אפילו לא פתיחה בסיסית של סכין פרפר, אוקיי? אתה... למה אתה צריך סכיני פרפר אם אתה לא יודע איך להשתמש בהם? אני אתן לכם דוגמה למי שיודע איך להשתמש בסכיני פרפר, חבר ממש טוב שלי, עמית נחשון. חתום שלך הורס. עכשיו תבינו! אני יודע לעשות פתיחה בסיסית וספייסי לא יודע. טוב, ברצינות, אל תשימו לב לזה עם עמית נחשון, הוא בין הכי טובים בארץ, זאת לא חוכמה. אם מישהו רוצה לקחת אותו לאיזה תחרות, תיצרו איתי קשר ואני אשיג לכם אותו. יודע מה הכי כן, עכשיו אני אמצא להם גיימפלי של GTAV. שלום לכולם, אני גיא ואנחנו עושה קצת פאקינג GTAV. They start really shouting at me how I'm dead wood, that I've failed as a generation. And next thing you know, they've got me pinned... טוב, אני מקווה שנהנתם מהפאקינג גיימפליי הזה. אין לי ממש שאלה, אני סתם רוצה להיות בסרטון. דולב, אתה מבין מה פאקינג עשית עכשיו? תפסת 7 שניות של זמן מסך על שאלה שאפילו אין לך. אני יכולתי למלא את 7 שניות האלה בדוג'מים לא מצחיקים. או בעוד איזה דיבוב גרוע לפייס ריביל של סקיירס. היי, מה קורה כולם? סקיירס כאן! אני מקווה שיש לכם יום מעולה. אני את האמת ממש אוהב לצאת מהבית, אני לא מתבייש מהעובדה שאני שמן. זה מטורף חברים, אולי אני אעשה עלה כפולה היום. גיא סלנוב, מה היית עושה אם לא היה אוברוואץ'? טוב, אז היי כאן סלנוב, גיא סלנוב, אני כאן, היי, סבתא, סבתא, מה את עושה? טוב, בסדר, אני הולך. רגע, שנייה, אל תלכי, הפלת את הארנק. רגע, סבתא, הפלתי את הארנק אבל. אבל רגע, תחזרי. אל תרביצי לי עם המקל שלך, נו. טוב, יש לי ארנק חדש עכשיו, איזה יופי. תודה ששלחת לי את השאלה, סבתא. שלום לכם, ילדים וילדות. יש כאן אוטיסט. התמונה הזאת מפגרת מאוד, ומכה הוא גם אוטיסט. אני כאן, אני סב, יש לנו, מה קורה? אתה בא לפה. לא? ביי.
ברור שאני בא לפה הרבה, טיפשון זה הערוץ שלי. מה, אני לא אבוא לפה הרבה? מה, אני לא יעלה לכם את התוכן הגזעני והרגיל שאתם רגילים אליו? ברור שאני בא לפה הרבה, מה? זה סוג של הבית שלי. אז תודה שצפיתם, אני מקווה לעשות עוד כאלה בעתיד, כי אני ממש נהניתי לעשות את זה. תזכרו, אם אתם לא יודעים מה לעשות עם סכיני פרפר, אל תקנו סכיני פרפר. זה די יקר, ואם אתם לא יודעים מה לעשות איתם, אין לכם סיבה שיהיה... אם אתם רוצים, תקנו לי סכין פרפר, אוקיי? אני ממש רוצה סכין פרפר איכותי. בקיצור, תודה שצפיתם, תעשו לייק, סאבו, כל דבר אחר, ו... יאללה, ביי,